טוב, אז אחר הצהריים טובים לכולם. אנחנו ננסה למקד את הקמפיין שלנו כך שיהיה ברור בעיר ולהציב את סדרי העדיפויות שלנו. מערכת הבריאות במדינת ישראל קורסת, אלפי אנשים מדים מדי שנה, מוות מיותר בשקט בשקט, משפחות מתרוששות, אחרות מאבדות את יקיריהן או מחלות את זמנם ובריאותם בתור בתקווה לקבל טיפול רפואי בסיסי. אי אפשר להמשיך כך יותר. גשר בראשותי, אם תהיה לשון המוזניים, מי שירצה להיות ראש ממשלה יצטרך להקצות את התקציב הנדרש לתוכנית חירום לאומית להצלת מערכת הבריאות ולמנות אותנו כאחראים על משרד הבריאות. זו תהיה הדרישה הראשונה שלנו והתנאי להקמת הממשלה. תוכנית חירום לאומית להצלת מערכת הבריאות הקורסת שאני אעמוד בראשה כשרת הבריאות. החברה שלנו חולה, חברים וחברות. אנחנו הראשונים במערב ברמת אי השוויון ולצערי הרב האחרונים ברמת החינוך. אנחנו עובדים יותר מאשר בכל מדינות במערב ומשתכרים פחות. נשים משתכרות עוד הרבה פחות. כל בוקר וכל ערב אנחנו תקועים בפקקים במשך שעות. שעות עבודות, שעות עבודות למשק, שעות עבודות למשפחה, ובכל בוקר וכל ערב אנחנו מאחרים להגיע הביתה ומאחרים להגיע לעבודה, וזה בזבוז של זמן וכסף. גם בשנת 2020 בני אדם בישראל כנראה ימשיכו לחיות מתחת לקו העוני, ואנחנו נמשיך לראות תמונות של אנשים עניים שמגיעים בסוף כל יום שוק ומחפשים את השאריות. נכון, כנראה במדינת ישראל אנשים לא ימותו מרעב, אבל לא יוכלו להקנות לילדים שלהם את הסל הבסיסי של המזון הנדרש להתפתחות שלהם. אבל מעל הכל, חברים וחברות, זו מערכת הבריאות שקורסת.